מתכון להכנת 5-6 ופל בלגי, טעים במיוחד, מתכון שלי. מצרכים: 2 ביצים, כוס חלב, כוס סוכר, 1.5 כוסות קמח, אבקת אפייה, סוכר וניל, תמצית וניל, קורת מלח, 50 גרם חמאה מומסת. אופן ההכנה: בקערה הראשונה מכניסים 2 ביצים, כוס חלב, כוס סוכר, תמצית וניל, חמאה מומסת ומערבבים. בקערה שנייה מכניסים קמח, אבקת אפייה, סוכר וניל, קורת מלח ומערבבים. שופכים את קערה הראשונה לקערה שנייה ומערבבים. שמים חצי שעה במקרר ואז מוציאים. להעמיס 25 גרם חמאה, לקחת מברשת ולמרוח על המכשיר. לאחר שהמכשיר מתחמם, לשים כמה בלילה שצריך ולחכות 5-10 דקות. להוציא ובתיאבון!